שאלה לי, חזרנו לראיון אחת על אחת. מחקרים מראים שנשים שמקימות סטארט-אפים דווקא מצליחות יותר מגברים בכל מה שקשור להחזר השקעה וביצועים ארוכי טווח. אז איך זה שעדיין רוב מקימי החברות הם גברים? ואיך זה שדווקא נשים ממומנות פחות? היום בתוכנית הגיעה אלינו מי שהחליטה לא לחכות שהמציאות תשתנה, אלא לשנות אותה בעצמה. אני רוצה לומר ערב טוב לקרן הוד, מייסדת ומנכ"לית ווי, ארגון לקידום יזמות נשית. היי לי, ערב טוב. מה העניינים? בסדר, מה איתך? מעולה, מעולה. עכשיו כשאת כאן אז אני רגועה. כן. ואני רוצה לשאול אותך, את מלמדת נשים לגייס הון, אבל את בעצמך לא גייסת הון. יפה. קודם כל אני אבהיר, זה לא אני מלמדת נשים בעצמי, אני מביאה מומחים שילמדו נשים איך לגייס הון בעצם, בין אם זה משקיעים שמשקיעים בסטארט-אפים, בין אם זה יזמים ויזמיות, במיוחד יזמיות שגייסו כבר הון, שיכולות לספר ככה מהחוויה שלהן. זה מאוד נשמע נוצץ לגייס עכשיו כסף למיזם שלי, אבל אנחנו צריכים קודם כל לחשוב, למה? למה אני רוצה לגייס כסף למיזם? כי יש לי עכשיו איזשהו מוצר טכנולוגי עמוק, שמצריך עכשיו הוצאות גדולות של R&D, יש לי איזשהו נתח שוק שאני רוצה להשתלט עליו מהר, אז אני צריכה הון גדול ועכשיו. כי את יודעת, זה, כן, אנחנו מקבלים כסף, אבל זה גם בא עם דברים שאנחנו... מחויבות. מחויבות, כן. כמו למשל, נותנים אחוזים למשקיעים. צריכים לקיים פגישות בורד כל כמה זמן עם המשקיעים. זה ממש לפעמים יכול להרגיש כאילו יש לנו איזשהו בוס. באמת בחרנו להיות יזמיות, ופתאום אנחנו צריכים ללכת, צריכות באמת להיכנס לפגישות בורד. זה לא מתאים לכל אחת. לפי דעתי לפעמים... את בעד בגדול? זאת אומרת... זה תלוי בסיטואציה, זה תלוי בסיטואציה. קודם כל, להרבה נשים גם קשה לגייס בכלל הון, אוקיי? הנתונים מראים שפחות מ2% מההון הולך לצוותים של נשים, שזה מטורף. כאילו, פחות מ2%, כאילו, מה זה המספר הזה? זה, אי אפשר לקלוט את זה. למה זה בעצם לדעתך? תראי, זה מורכב מכמה דברים. קודם כל, העולם של המשקיעים ברובו הוא גם עולם של גברים. אני יכולה להגיד לך שמשהו כמו 10% מהשותפים בקרנות הון סיכון הם נשים. זאת אומרת, ההחלטה בעצם, קבלת ההחלטות נמצאים אצל גברים, והם פחות נוטים להשקיע בנשים, לאו דווקא תמיד זה במודע, אבל יש איזושהי הטיה פנימית, לא תמיד מודעים אליה, אבל אני משקיעה, רוצה להשקיע במישהו, במישהי שאני מרגישה בטוחה איתה, מה גורם לי להרגיש בטוחה? מישהו שאני רואה בה, או בו דברים שאני מזהה בעצמי, שאני מזהה, אוקיי, אז זה מזכיר לי משהו שאני סומכת עליו, מכירה, אז אני נותנת את האוקיי, ורוצה להשקיע בו בה. כשגברים משקיעים, אז פחות הם מתחברים והם מכירים נשים, אז פחות זה קורה. אולי תספרי לי עוד קצת רגע על הארגון שנייה, על ווי. כן, אני אספר לך בכמה מילים. אז קודם כל, את הארגון הזה אני הקמתי לפני משהו כמו 6 שנים, שהייתי סטודנטית, שהשתתפתי בעצמי, אחרי שהשתתפתי בעצמי בתוכנית יזמות באוניברסיטה, והייתי כמעט האישה היחידה, בעצם מהרגע של המיונים. זאת אומרת, אם מהמיונים לא מגיעות נשים, אז איך בתוכנית יזמות בכלל אמורות להיות נשים, כאילו אם מההתחלה לא הגישו אפילו. וגם זה המשיך לאורך כל התוכנית עצמה, המנטורים, המומחים, המרצים, כולם היו גברים. זה הפריע לך. זה משהו שמאוד הפריע לי, זה היה לי מוזר, זה לא משהו שאני לא הייתי רגילה אליו, למשל שהייתי כילדה בפיזיקה, הילדה היחידה בכיתה, אז כאילו זה לא משהו שהיה לי זר, אז אולי בגלל זה כזה, את יודעת... עזבת אבל. עזבתי, את פיזיקה, בגלל שהרגשת הילדה היחידה שלומדת נכון, והפעם אמרתי שזה לא קורה, אני לא עוזבת, כי אני אישה היחידה, ההפך, אני מביאה עוד נשים למרחב הזה. אז בעצם בסוף התוכנית, לא המשכתי עם המיזם הטכנולוגי שעבדתי עליו, אבל כן פתאום הגיע לי הרעיון הזה להקים איזושהי פלטפורמה לנשים בתחום היזמות, אחרי שבאמת ראיתי את הנתונים ואת המחקרים, שפחות מ8% מהיזמיות שמקימות סטארט-אפים הם נשים. אחוז מאוד מאוד נמוך.
עוד יותר אבל נמוך למה דווקא מההייטק. נגיד בחרת נשים ולא נגיד גם וגם, גם גברים וגם נשים? אז אני אגיד לך למה, כי בעצם מחקרים מראים, וגם כאילו משיחות עם נשים, את יכולה לראות שנשים מרגישות יותר בטוח במרחב של נשים. זאת אומרת, נשים בכלל לא מגישות לתוכניות יזמות, לא הולכות למיטאפים בתחום, לפחות בתקופה שאני הייתי בבן גוריון. הן לא הולכות, כאילו, כמו שאמרתי לך, הייתי האישה היחידה במיונים של התוכנית יזמות, ופתאום שהקמתי את התוכנית יזמות הראשונה לנשים באוניברסיטה שלי, בבן גוריון, אז בלי יותר מדי, אתה יודע, פרסום, ישר, כאילו, באמת, מלא נשים הגישו. אז איך את מסבירה את זה? שפתאום, כשאני אומרת תוכנית יזמות רק לנשים, פתאום המוני נשים מגישות מועמדות, מרגישות בטוחות להיות חלק. עכשיו, מה שיותר מעניין שראינו שברגע שהן נכנסות דרכנו לתוכנית יזמות, ואנחנו מלמדות אותם שנייה, מה זה אומר להקים מיזם, אז איך חושבים על רעיון, איך עושים לו ולידציה, איך מגייסים עוד, איך בונים תוכנית עסקית, וכמה סטארט-אפים יצאו בעצם? אז תראי, מעל 1,000 בנות כבר עברו את התוכנית שלנו. יש באמת כמה מיזמים שהוקמו, סטארט-אפים ממש שגייסו כספים, וממש מצליחות, וזה באמת ההוכחה שברגע שאת חושפת נשים מוכשרות לתחום, אנחנו התחלנו מאוניברסיטאות, אז זה ממש להגיע לנשים אקדמאיות, מהנדסות. אז גם בתחילת הדרך שלך, עם המיזם הזה, את לא הרווחת כסף. נכון. אבל גם לא עבדת, זאת אומרת, עזבת את העבודה שהייתה לך, וממש השקעת שנה, זה נכון. ממש השקעת רק איך? נכון. תראי, זה בטח תקופה מאתגרת. זו תקופה מאתגרת, אבל זה בין הקרבות שיזמים צריכים לעשות. כאילו, יש לנו איזשהו חזון, וצריך לעשות את הקרבות, בין אם זה שנה עכשיו לא לקבל משכורת, לגור בדירה פחות שאת רוצה לגור בה, לשנות את האורח חיים שלך. לא חששת? ואם זה לא יצליח, זה בטוח עולה לראש לכל יזם. לא משנה כמה אתה מאמין במיזם שלך. בכל זאת, תקופה כזאת ארוכה שאתה לא מרוויח כסף? נכון, אז תראי, אני חשבתי על זה באמת, ואמרתי, כאילו, בסופו של דבר אני צעירה, כאילו, אם לעשות את זה, אז הזמן הכי טוב לעשות את זה, זה עכשיו, כאילו, לפני שיש לך את המחויבות, לפני שיש ילדים, משפחה, לא שאי אפשר לעשות את זה כשיש, אבל כאילו, במיוחד שאת צעירה, אין לך יותר מדי עכשיו מה להפסיד. וחשבתי שאני הרבה יותר, שאני אסתכל במבט לאחור, אני הרבה יותר אצטער שלא ניסיתי, גם אם אני אכשל, מאשר שעשיתי ונכשלתי. כאילו, זה באמת, מבחינתי, מקסימום עוברים את החוויה, לומדים, זה כמו עוד תואר מבחינתי. מקסימום נצליח. מקסימום נצליח, כן. ומהניסיון שלך, ואת פוגשת גם הרבה מיזמים, יזמיות, מה הטעות הנפוצה שאת רואה שעושים בכל מה שקשור למיזמים? כן, אז הטעות הנפוצה שאני רואה בכללי אצל יזמים, זה שהם מתאהבים ברעיון שלהם ולא בבעיה. כאילו, אם יש להם איזשהו רעיון, ישר רצים, בונים איזשהו מוצר, בלי שנייה לחשוב אם יש לזה בכלל צורך בשוק, ומבזבזים זמן, מבזבזים כסף, ובמקום שנייה רגע לבדוק את הצורך בכלל, אם יש צורך בשוק, ובגלל זה אנחנו רואים הרבה מיזמים שלא מצליחים, כי הם לא מבינים שנייה איפה הם צריכים להתמקד. בסוף תצטרכי לפתוח את זה גם לגברים, אני חושבת. אני מקבלת הרבה פניות, האמת. מתי את פותחת את זה גם לנו, אבל... ובהקשר של מה שאמרת לפני, בוא נדבר רגע על המיתוס הזה, אולי זה לא כזה מיתוס, שיזמים צריכים לעבוד 24/7. זה נכון, זה אמת, זה תירוץ, אפשר גם אחרת? תראי, אני חושבת שזה בסופו של דבר עניין אישי, אני לא חושבת שזה חובה, אני חושבת שכן צריך לעבוד יותר קשה כשאנחנו בתחילת הדרך, כשאנחנו רק מתחילים את המיזם, שממש צריך לעבוד הרבה יותר קשה כדי לבנות את הבסיס, ואחרי שאנחנו כבר מתייצבים, אז כבר באמת זה יכול להפוך לסוג של שגרה. ברור שתמיד יש עכשיו תקופות יותר עמוסות ובלת"מים, אבל בסופו של דבר צריך לחיות עם זה, ואי אפשר לחיות עם זה לאורך זמן, אם אנחנו עכשיו עובדים 24/7 למשך תקופה ארוכה של שנים. זה כמו עם דיאטה, אי אפשר לעשות דיאטת כסח לאורך זמן. אורח חיים, אורח חיים. בדיוק. מה החלום? מה החלום?
וואי, שאלה עמוקה, אבל אני יכולה להגיד שבהקשר של ווי, הייתי פשוט רוצה שזה יגיע לכמה שיותר נשים. אנחנו כרגע נמצאות בישראל, בארצות הברית ובקנדה, אז באמת המטרה שזה יתרחב כמה שיותר גם שם, כאילו פה ושם, וגם לעוד מקומות. אנחנו פועלות באוניברסיטאות. באיזה עוד מקומות בעולם? גם לאירופה הייתי רוצה, כרגע אנחנו באמת המיקוד בישראל, בארצות הברית, פתחנו גם בקנדה עכשיו, וכן, זה משהו אין הרבה ארגונים שמתעסקים ביזמות טכנולוגית לנשים, כי זה ממש, כי אין קהל כמעט, אין מי, אז המטרה שלנו היא להכניס כמה שיותר נשים לתחום הזה, אנחנו רואות שזה באמת קורה, וזה הכי כיף בעולם לראות את זה. אז קודם כל, הרבה בהצלחה. תודה עכשיו רבה. השאלה, אם את מוכנה לחלק המהיר של התוכנית, שאלות מהירות, תשובות קצרות. יאללה, נשתדל. תשובות קצרות. מה יש לך תמיד בכיס או בתיק? פלאפון, ריח שאת אוהבת. וניל, צליל שאת לא סובלת. נוטיפיקציות של פלאפון, תמיד על שקט אצלי. בייחוד של פיקוד העורף. מה את לא מוכנה לחלוק עם אף אחד? את הכרית שלי. הרגל שיש לך ואנשים לא יודעים עליו? התחלתי עכשיו לעשות מדיטציה, 5 דקות על הבוקר שאני מתעוררת, בינתיים זה עובד, אני מקווה שזה ימשיך. מי האדם שאת מתייעצת לו לפני כל החלטה גדולה? ההורים שלי, כל דבר. את לא יכולה לסגור יום שלך בלי? בלי אימון. אם היית יכולה להחליף חיים ליום אחד עם מישהו, עם מי זה היה? אילון מאסק. מה המילה שאת אומרת הכי הרבה על הכביש? אני לא מדברת על הכביש, אני שומעת מוזיקה. אם לא היית מנכ"לית ווי, מה היית? גם משהו בעולמות הטכנולוגיה, מנכ"לית של חברת סטארט-אפ. קרן עוד, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לי. עד כאן שאלה לי, תודה ששאלתם. אנחנו נהיה כאן שוב ביום שני עם השאלות שלכם והתשובות שלנו בנושא שוק ההון. אחרינו המהדורה הכלכלית עם מירב לרנר, שיהיה לכם המשך ערב קסום.